היי, אני נורית חן. אני מעצבת שמלות קלה וערב. אני בתחום האופנה מעל 30 שנה. אני מאוד אוהבת את העבודה שלי. אני אוהבת להגיע כל יום לעבודה, לקבל את הקלות היפות שלי ולהגשים להם את החלום. בשנים האחרונות החל ביקוש רב מקלות פרטיות ומחנויות לשמלות שלי בכל העולם. לכן החלטתי לפתוח מחלקת שיווק בינלאומית. בהתחלה היה לנו מאוד קשה. שמלות התעכבו במכס. לכן חיפשנו חברת שילוח ממש טובה עד שהגענו ל-UPS. עבדנו עם חברות שונות שמשלוחים הלכו לאיבוד, המשלוח נתקע במכס, קלות לא קיבלו את השמלות בזמן. הייתי צריכה למצוא באמת את החברת שילוח שמתאימה לנו. מצאנו את UPS, זה עזר באמת לעסק שלנו לגדול. לפני חודשיים היה לנו אירוע ענקי בניו יורק. תוך 48 שעות השמלות שלנו יצאו מהסטודיו והגיעו למלון במנהטן. כש-UPS מגיע לכאן, כשהשליח פותח את הדלת עם המשלוח, כולנו כאן יודעים שהמשלוח נמצא בידיים טובות. אנחנו מרוצים, הקלות מרוצות, ומגיע ל-UPS קרדיט ענקי על זה.